1, 2, 3, שלום לכולם, זה מייקי אמתי עם פתיחת קופסה, ולא סתם פתיחת קופסה חבר'ה, זה life saver. כמה חיכיתי לקנות את זה, וטוב שחיכיתי. א', המחיר שלו ירד, גם יש לי באיזשהו אחד המקומות מישהו שאני מכירה שקיבלתי איזה הנחונת קטנטונת, לא גדולה, אבל זה תמיד כיף, על ההנחה. אז, ומה שרציתי, חיכיתי הרבה זמן, חיכיתי כמעט איזה חודש, וטוב שכך, מהרבה סיבות, כי לא הייתי סגורה, והיה כאלה שהם בלי כל החלק הזה, וקניתי גלימה, שאני אראה לכם גם בווידאו אחר את כל החליפה של סטאר וורס, אני צריכה לעבוד על עוד קצת, וחיפשתי הרבה לקנות איזה חרב, וזאת הבנתי שיש בה בדיוק את כל מה שאני צריכה, כולל בטריות, ושזה עושה רעשים. ובואו נראה מה יש לנו פה. כמובן יש פה גלימה שאני, זה בטח יהיה קטן עליי, אבל אולי אני כן אעשה עם זה משהו. יש פה את החגורה הזאת שאני צריכה, בטח זה קטן עליי גם, אז אני יוסיף לזה איזה גומי ויתפור שישב עליי מגניב, נראה איך נעשה את זה. ודרך אגב, אני בניתי לייף סייבר לבד, אני רוצה להראות לכם את זה. רק שנייה. זה היה משהו מאולתר, אבל זה לא רע. זה לא רע בכלל. טרן. אתם רואים, אני בניתי לייף סייבר לבד. מקרטון כזה של, כמו של נייר טואלט, אבל משהו יותר עבה, שממש חתכתי. יש פה את אלה, יש פה עשיתי ככה וב שאני אוכל לתלות. כמה כפתורים. משהו, מה זה מאולתר? אבל זה לא רע את האמת לקנות את זה. כמובן את זה אני כבר לא צריכה, אני אשתמש את זה. אז זה ממש ממש מגניב. אבל אז יש לנו את זה. והחגורה עם השוונץ הזה. בקיצור, חברים, בואו נפתח. I'm so excited. אין לי כרגע, אני חושבת שיש לי בטריות, אנחנו נבדוק. אומייגוד, אני מחכה כבר בטירוף. דרך אגב, קניתי את הכחול, התלבטתי בין זה לאדום, כי התחפושת שלי יותר מזכירה את אניקן, שאניקן זה בעצם דארק ויידר הצעיר. פשוט יותר מגניב החליפה שלו, וגם זה מה שיש לי. אז, אבל בסוף קניתי את החרב בכחול, שאם אני לא טועה, זה מאוד קל, וואו, אבל זה נראה, מכל מה שראיתי בחוץ, לא רע, הכאילו שלי. מכל מה שראיתי בחוץ, מה אנג'ל? לא, אתה עושה שטויות ורץ בכבישים. אתה לא יוצא עכשיו. יש פה, אני רואה, מין אורות, אני לא יודעת אם זה עושה משהו. יש פה כמובן את הוו הזאת. יש פה משהו, יש כאלה שלוחצים וזה יוצא, אבל זה נראה לי עם זה, אופה. ורציתי כזה שהוא מתקפל, אז קניתי את הכחול, שאם לא טועה זה של אובי וואן קנובי או כל מיני. פה יש את הדבר הזה שאם אני לא רוצה שזה יזוז לי, אז אני פשוט שמה את זה כאן, שזה מאוד חכם. אבל זה עדיין זז מאיזושהי סיבה, כן? אני חושבת שזה בשביל זה, אני לא... נשמע לי הכי הגיוני, אוקיי? מה זה עושה משהו? לא ידוע לי, יש פה, הנה, יש פה בטח לשים. צריך לבטריות, צריך מברג. בעשה. יש פה איזה מדבקה שאנחנו ממש לא צריכים אותה. איזה מגניב. נכון שזה לא האיכות הכי גבוהה שיש בחול, אבל זה יחסית לארץ. זה כמובן זה מה שאני תולה. יחסית לארץ, אני חושבת שמכל הלייף סייברים זה הכי הכי ברמה גבוהה. זה גם הכי אמיתי שהוא יכול להתקפל, יש אחד שלא מתקפל וזה ממש בעייתי בעיניי. הייתי מאוד רוצה לראות איך זה עובד. עכשיו בואו נראה את זה. I'm so excited. זה מה שהיה חשוב. זה כזה קטן. אוקיי, לא נורא. זה בדיוק מה שאני צריכה, אני יכולה ככה. אני יכולה פשוט פה, מה שאני רוצה לעשות. כמובן זה של ילדים, הגודל הזה. זה פיץ, אבל מה שאפשר לעשות זה לתפור פה גומי, ואז זה פשוט הכי נוח בעולם לתפור פה גומי, וזה מגניב, ואז אני יכולה לשים את החגורה האמיתית על זה, משהו כזה.
כי איך אני אתפוס את זה אם לא? חייבים את ה... לתפוס את הלייפסייבר. בקיצור, אני צריכה למדוד את כל העסק הזה ולבדוק. נזיז את זה רגע. אוקיי, ויש לנו את זה. בוא נזיז את כל העסק הזה. צריך שתי בטריות. נראה, אולי אני אצליח להראות את זה. בוא נראה כמה גדול זה. זה גם לא ממש הגלימה. לי יש גלימה ממש אמיתית דרך אגב. יש פה אני רואה כזה. אוקיי. יש פה כובע ואין פה ידיים. זה יותר גלימת סטייל סופרמן או מה שזה לא יהיה. אבל לילדים זה סבבה לגמרי. עכשיו, מה אני הולכת לעשות עם הגלימה הזאת? אני צריכה את זה לחתוך את אלה ולהדביק לשחור שלי. אז בעצם יש לי בדיוק את הבד הזה למשהו שאני צריכה לתפור. ואז יהיה לי אחלה, אחלה תחפושת. אני מאמינה, אני מקווה שאני אראה לכם את התחפושת. יפ. אבל יש לי את זה, חציתי, כמה חיכיתי, חיכיתי חודש, חודש, חודש שלם. אני בכוונה חיכיתי, אני ידעתי שקצת המחירים ירדו, היה לי תחושת בטן, וגם לא הייתי סגורה על כמה דברים. יפ, עכשיו רק את זה. איפה יש לי מברק כזה קטן? מברק, מברק קטן. כן, כן, אנג'ל, כן. רק שנייה, אני אלך לבדוק. אוקיי, חזרתי, מצאתי שתי בטריות אחרונות, ותאמינו לא, יש לי את הדבר הזה מאיזה מקום, ופתאום נזכרתי שיש לי את זה. איזה כיף. אז בואו נראה. בואו נראה. מקווה שזה יפתח לי את זה. לא יודעת אם זה פותח או לא. זה פותח? למה שמו את זה עם הברגה הזה? רגע, סליחה, אני חייבת... שנייה, לנסות. לא יודעת אם זה עושה משהו. זה סגור כל כך חזק. רגע, אולי צד שני. שככה יהיה לי טוב. לא כל כך עובד. רגע, בואי ננסה. אני לא יודעת. אוי. קצת מחליק לי מהיד, אני לא מצליחה. אולי צד שני, ננסה. אוי, לא הולך לי. רגע, פשלה. אוקיי, אחרי ניסיונות רבים, הצלחתי לפתוח את זה עם איזה מברג אחר. מאוד מאוד קשה, כמעט הרסתי את זה כבר. שים את זה פה. אוקיי, מקווה שאני... זה בכלל נכון מה שאני עושה. כי... בסוף זה בכלל לא נכון. אוקיי, אני לא יודעת מה אני צריכה לעשות. חיי. נו. מת? לא. משהו מוזר קורה פה. אוקיי. זה לא... זזתי לפה, ואז את זה הרמתי. זה תפס את זה, הקטע הזה. אוקיי. אוף. טוב. בטריה אחת פה. בטריה אחת פה. Thank you. זה מחזירים, סוגרים. או, וואו! רגע, עכשיו מה זה עושה? רגע, אופס. וואי, זה עם אור! אני לא מאמינה! זהו? זה לא עושה עוד קולות? רק אור? משהו? הלו? משהו זז... משהו זז פה? טוב, זה גם סבבה. זה, יש פה אור. עכשיו... רגע, פעמים אני רוצה לחבות את האור. שזה כל הזמן. בגלל זה יש את הבורג. זה מחבא, זה מדליק. זה לא קשור אז לקופסה בכלל. רגע. בחיי יש פה משהו מאוד מוזר קורה. נו, פעם אני לא מצליחה. איזה קטע. טוב, רגע, אני אעשה חושך. רגע. וום. לא רע, חברים. אורייט. רגע.
שנייה, שנייה. אורייט. לא רע בכלל, בכלל, בכלל. יפה מאוד. רגע. רגע, אני אגדיל, אגדיל, אגדיל עד כמה שאני יכולה. חבר'ה, זהו. זה הלייף סייבר. רק שנייה. אוקיי, חברים, אז זה הלייף סייבר. ומדליקים את האור ו... רגע. שוכחת שיש לי את זה. אופה! אנג'ל ניבל. אנג'ל, ניבלת? איזה מגניב. אני חייבת להראות את זה לכמה אנשים שנראה לי מאוד מאוד התלהבו מהרעיון, מהחרב הזאת. היא אחת היפות. התלבטתי מאוד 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 את השחורה, את האדומה, כי זה ידית, אותו ידית, רק פה זה היה בשחור. טוב, עכשיו נדליק את האור. וואו, איזה יפה. איזה מהמם, איזה כיף לתפוס את זה ביד. כן, כן, לכל מי שיש בעיה, אני מתלהבת. תאכלו גזר בינתיים, מי שיש לו בעיה עם זה. יש כאלה שיש להם בעיה עם ההתלהבות יתרה שלי. Anyway, זהו, אני אדליק את האור. איזה יופי. אני כמובן עומת אתלבש ואראה בדיוק איך אני נראית עם כל הסיפור הזה. מגניב, והבד הזה בדיוק לפינה, למשהו שאני צריכה לתפור, זהו, אני צריכה עוד טיפה לעבוד על העסק. אז זה הלייף סייבר. וחבר'ה, ואפשר להשיג את זה בכמה מקומות, במקום 130, ב-99, שימו לב. המקום הכי יקר שראיתי את זה, זה בטויז אר אס. בפירט האדום, אני חושבת שאפשר להשיג את זה ב-99, וראיתי את זה בעוד כמה מקומות ב-99. היה כמה מקומות שהיה רק את האדום, של דארק ויידר, או קיילו ריין. אני עדפתי בסוף, אחרי שיקולים רבים, לקנות את של הג'דאי, אובי וואן, המורה הרוחני של הג'דאים. אז זהו, וזה כמו שאתם רואים, הומייד. למי שרוצה לעשות הומייד, זה אפשרי, זה מאוד פשוט. לקחתי גליל, ריססתי ספרי כסף, לקחתי כזה סול, פשוט הדבקתי כאן, הדבקתי, הדבקתי, הדבקתי עם דבק חם, כמה כפתורים, איזה עיגול אדום. סקאי לא מפסיק לנבוח בימים האחרונים, ומין עשיתי פה חור, שמתי חוט, יש לכם לייף סייבר. רציתי להראות, לעשות על זה סרטון, אבל לא יצא לי. זהו, ביי חברים, תתחפשו, וכמו שאני אומרת בימים האחרונים, ויש ככה, יש לי עוד וידאו, יש וידאו על שיני הרפד, לא מצאתי את השיניים, את החומר שמדביק עדיין, זה קצת בעיה. יש את הסיבוב טיולים בכפר גלעדי, זה מקום קסום, כדאי לכם לראות את הוידאו הזה עם כל התחפושות, זה מין שורה ארוכה מאוד, רחוב מאוד ארוך עם מלא מלא חנויות של תחפושות מיוחדות, אז תראו את זה אם עוד לא ראיתם, וגם באיזה חנות שהייתי בצעצועי מורן, ובקרוב חברים אני הולכת לעשות טיול מיוחד מאוד שנקרא סיבוב דברים שקשורים לסופרמן, עקב הסרט החדש בטמן וסופרמן שיוצא עוד שבועיים, תתכוננו. Bye.